אלול זה אחד החודשים האהובים עליי, ולא רק בגלל שהחופש עוד מעט נגמר וחוזרים למסגרות המבורכות. יש תדר ואנרגיה מיוחדים בזמן הזה של מעגל השנה. אחד התדרים החזקים שאני מרגישה הם של התעוררות, כמו להתנער מהישן לקראת החדש, להיפתח, להתקרב יותר אל עצמנו. אלול הוא שער, פתח, זמן כיוון והכנה לפני הכניסה לשנה החדשה. זמן גם לעשות בדק בית. להתעורר למה? לאן? אני ערה, לא? אלו בדיוק השאלות שטוב פעם בשנה לשאול את עצמנו. בלימוד חשיבה הכרתית אנחנו מבינים שלהתעורר זה לא רק בחוץ, אלא בעיקר בפנים, פנימה. אני מתעוררת כדי לבדוק מה הכיוון שלי, איפה אני רוצה יותר לדייק. באלול אומרים שהמלך הולך בשדות. אומרים שהוא קרוב אלינו. זה לא משהו שהוא מיסטי או גבוה רוחנית, זה משהו שהוא ממש כאן על הקרקע, ואם רק נסכים להיות קצת יותר בשקט, נוכל באמת לחוות את החוויה הזו. כי המלך מתהלך בשדות ההכרה שלנו, בשדות התודעה שלנו, ואם נוכל להקשיב פנימה ולהתבונן, נוכל לראות גם סימנים שמגיעים אלינו מבחוץ, ולראות איך הוא מכוון אותנו, כמו אבא טוב שמכוון את הילדים שלו. בחלק של אלול יש משפט שמאוד התחברתי אליו השנה, ובמיוחד, שהוא מסביר את החוויה הזו, ואני רוצה להכתיב לכם אותו. למרות המרחק שכה גדול, זה כה קרוב, כי הנקודה הפנימית של הלב יש לה הידיעה של התקרבות. הלב יודע, כשהוא מתחבר למהות שבו הוא מתעורר. להתעורר, לבדוק מה הכיוון שלי, מה הרצון שלי, איפה אני רוצה להשתדל יותר, לדייק עם עצמי, להיות טובה יותר עם עצמי ועם הסביבה. שאו ברכה, נעשה ונצליח.